אז ככה יש לי קצת כמה דברים להגיד שכדאי שיהיה אצל כל אחד ככה בתיק שלו, שידאג לכל מיני ימים כאלה. אחד, כשאתם הולכים לבנק, תדאגו שיהיה לכם איזשהו מסמך של אריכות ימים, שבו... מה זה אומר? זה מסמך שבו הבנק מאפשר לאנשים להתנהל בחשבון המשותף, להוציא כספים, להתנהל, אני לא מדברת ברמה המקסימלית, אבל ברמת המינימום של אוכל, של תשלומים, של התנהלות יומיומית, אפשר להמשיך להתנהל בחשבון המשותף. בעצם ברירת המחדל של הבנק היא במידה ואחד מבני הזוג הולך לעולמו, אי אפשר בהכרח להמשיך ולתפעל את החשבון המשותף? זאת ברירת המחדל? ברירת המחדל היום קצת השתנתה בבנקים, וזה יותר תקף, בוא נגיד לאנשים שפתחו חשבונות לפני יותר מ-15 שנים, אבל בשנים האחרונות באמת הכניסו את ברירת המחדל הזאת, מי שיש לו חשבון משותף, כדי שיוכלו להמשיך להתנהל במהלך היום-יום. אם אני לא יכולה להתנהל במהלך היום-יום, למעשה אני פוגעת ברובד שלי להתנהל בחברה כתקנה. אני לא יכולה לאכול, אני לא יכולה לשלם, והכל צריך להיעצר למעשה למשך, יכול אפילו למשך חודשים ארוכים, עד שמוצאים את צו הירושה, עד שמוצאים את צו קיום הצוואה, ואז אפשר להמשיך ולהתנהל בבנקים. חבל לחכות לזמנים האלה. צריך לגשת לבנק ולנהל את המסמכים כמו שצריך.